הסביבה בה אנו חיים רוויה בטכנולוגיה בכל תחומי חיינו, בבית, בעבודה, בבית הספר ואצל כל אחד מאיתנו בנייד. ילדינו נחשפים באופן יומיומי לטכנולוגיה מתקדמת המאפשרת להם לבצע פעולות רבות ומגוונות. מקצועות העתיד בעולמנו נגזרים מהדרישה העצומה לטכנולוגיה מתקדמת, אנשי סייבר, אנליסטים, מהנדסי תוכנה ומערכות מידע. מיזם מהנדס צעיר נועד להעניק לילדים ולנוער ידע טכנולוגי ממשי בגיל צעיר על ידי לימוד שפות תכנות ופיתוח אפליקציות ומימוש ממשקים חזותיים. במהלך הלמידה מושם דגש רב על הרחבת היצירתיות וגמישות מחשבתית, התמודדות עם רמות קושי מסדר ראשון ושני, העברות של טכניקות נלמדות לתחומים אחרים. כל תלמיד שירשם יקבל נייד לשימוש אישי במהלך תקופת הלמידה. בסוף תקופת הלמידה, כל תלמיד מבצע פרויקט סיום בתחום טכנולוגי מסוים, אשר מביא לידי מיצוי את כל הידע שנרכש במהלך הלמידה. נשמח לראותכם.